וידוע שמשפחת מסי ומשפחת סוארס בקשרים טובים ומבלים את החופשות שלהם אפילו יחד, וגם חולקים את הקבוצה אינטר מיאמי בליגה האמריקאית, וכנראה שהיחסים הקרובים בין המשפחות מובנים מאליהם עבור הילדים. אחרת אי אפשר להסביר את ההתנהגות של בן חמין סוארס, בנו הבכור של לואיס, שעבר דרך מסי ביציע, בזמן שהוא ניסה להגיד לו שלום, הקטן התעלם מהפרוש והמשיך הלאה. כמובן שאמא סוארס לא יכלה לעבור על זה בשתיקה, ושלחה את בן חמין להגיד שלום יפה לדוד. כן, לא כל אחד יכול להתעלם מדוד מסי, אם בכלל.